אז מה שאני בעצם אומר, שיש דברים שעוזרים לפיתוח של החשיבה. לשחרר קצת את המחשבה, יש שני תהליכים. תהליך אחד זה התהליך השכלי, לשאול שאלות, שאלות, לשאול, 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 לחפור. למה זה טוב לחפור? כי אם חופרים מוצאים אוצרות. אוצרות תמיד מוצאים אותם שחופרים. אם תחפור בחלל תמצא אוצרות, ואם תחפור במעמקים תמצא אוצרות. תחפור לתוכך, תגלה מי אתה באמת, יהיה לך הכי טוב. זה דבר ראשון. שזה המרכזי, וכמובן יצמד לאמת. ויש גם, נתתי לך כיווני מחשבה, לצאת מהקיבעון המחשבתי הרגיל. נגיד סטנדאפים, קומדיות, דברים בדיוניים, דברים שמפעילים לך את ה... שמוציאים אותך מהשגרה. למה נגיד אנשים שנוסעים לטיול הם מרגישים שחרור? כי זה מוציא אותם מהקיבעון. זה כאילו משחרר אותם. זה... המטרה בסופו של תהליך זה שתבין שאנחנו זה רק אפשרות. זאת אומרת שכשתראה מולך נגיד אש שורפת, אתה תבין שזה לא בהכרח אש שורפת, זה רק אפשרות שאש שורפת. מה הבנת? אז עוד פעם, אני אומר, לגבי נגיד אש, עכשיו אתה רואה אש שורפת. מה אתה חושב? שאש שורפת. אבל זה לא נכון, יש עכשיו בגלקסיה שמאלה, יש שם אש שלא שורפת, שהמים שורפים את האש, לא יודע, הפוך, שאש לא שורפת. כמו שאני בא להגיד, זה משנה את חוויית המציאות. יש איזה משהו שתובנה שאלת לי עכשיו, שהבנתי. אוקיי. שאני, כאילו נגיד, שם שואלת את מי, נגיד, לגבי, עכשיו כאילו, מה, זאת אומרת, מה האמת? מה קורה עכשיו? מה האמת? אוקיי, אוקיי. אז אני אומר, אני מצד אחד, אני רוצה שאליעד ידבר איתי, כי זה המציאות. אני המציאות. אני רוצה שאליעד ידבר. אתה רוצה את הסיטואציה? אני רוצה את הסיטואציה. באשר היא. באשר היא. זאת אומרת שכל פעם שאתה חווה את זה בצורה הזאת, אתה חווה כאילו גם את הצד ההפוך שלה באותו הזמן. מה זאת אומרת? למה הפוך? זאת אומרת, נגיד בסיטואציה הזאת זה לא המצב הפוך, כי אני רוצה גם שאתה תדבר איתי. כי במקרה יש התאמה. במקרה יש התאמה, אבל נגיד שאם לא הייתה התאמה... אם לא הייתה התאמה בין מה שמשה רוצה לבין מה שקורה... מה שמשה רוצה לבין מה שקורה, זאת אומרת שאתה מצליח באיזושהי צורה באותו, בו זמנית להסתכל על מה, מה שמציאות רוצה ומה שאתה רוצה. ואז בעצם אתה מחבר ביניהם. כי באמת מחוברים. כן. לא רק זה, המציאות רוצה שמשה לא ירצה אותה. כן. המציאות רוצה שמשה לא ירצה אותה. זאת אומרת שכל הזמן שאתה שואל את עצמך, כל הזמן שאתה שואל את עצמך מה האמת, בסופו של דבר גם אתה מצליח להגיע למצב שגם מה לא מחויב, זאת אומרת מה המציאות רוצה, שזה לא מחויב. לא, אתה מגיע כן, זה... אמת פירושו לראות את התמונה המלאה. כן. לא להגיד רק אני משה, כן. הולך ברחוב. לא, יש מציאות שגורמת לי לזוז ברחוב ואני בכלל זה היא. ובו זמנית אני גם אני. התמונה, ברגע שאתה רואה כל התמונה מלאה, אתה לך... להסתכל על הכל מבחור. אין לך שאלה. אתה אומר עצמך, נגיד, אתה רוצה את זה. אתמול חוויתי איזה טראומה מסוימת. היה לי איזה ריב עם מישהי. כן? וכעסתי עליה. והיא כעסה עליי והיא קיללה אותי ואני קיללתי אותה והגענו למצב של מריבה. זאת אומרת עכשיו תוך כדי מריבה, תוך כדי מריבה אתה כבר אמור להבין שאתה רוצה את זה. אני רוצה שהיא תריב איתי. נכון. אתה יודע למה אתה רוצה את זה? אתה יודע למה? למה? כאילו למה המציאות רוצה את זה? אז יש כמה תשובות. כן. אבל אחת מהתשובות, אחת מהתשובות, נתרכז, מלך עושה את מה שהוא רוצה בלי סיבה. עבד עושה את מה שהוא רוצה רק אם יש סיבה. אם אומרים לו תרים את היד, הוא מרים את היד. תוריד את היד, למה הורדת? אמרו לי, למה הרמת? יש עבד שהוא לא זז עד שלא אומרים לו לזוז. תגיד לך לזוז, תזוז, לא אמרו לך לזוז, אל תזוז. כל מה שהוא עושה, כמו רובוט, שהוא משועבד לגמרי. אבל מלך, שיש לו יכולת בלתי מוגבלת, הוא עושה כי ככה הוא רוצה. הוא לא עושה, הוא לא צריך סיבה. הוא אומר, מי, אני המלך, אתה תגיד לי מה לעשות, אני ככה בא לי. למה ככה בא לי? אתה יכול לשאול למה בא לו. אבל למה ככה בא לו? אבל בכל מקרה, אני אומר, יש פה גם חוויה של אני רוצה שעכשיו יתריב איתי, כי ככה אני רוצה. כי אני המלך, אני רוצה מה שאני רוצה. עכשיו, מתי המלך חווה יותר שהוא מלך?
כשהוא עושה דבר הגיוני או כשהוא עושה דבר לא הגיוני? מתי הוא יותר מרגיש שהוא המלך? כשהוא עושה דבר לא הגיוני. נכון, כי אם הוא עושה דבר הגיוני, אתה יודע, כולם עושים. אתה עושה משהו, אני עכשיו רוצה לקחת את הכסף ולשרוף אותו. למה זה שלי? כן. כשזה לא הגיוני. זאת אומרת, כשקורה לך דבר רע, אתה אמור להתחבר עוד יותר לחוויה שאתה המלך. כי אז אתה, ואז בעצם אתה... כי אני המלך וככה אני רוצה. כי אז אתה בעצם עושה משהו לא הגיוני, ואז בעצם אתה חווה... כי רק המלך יכול לעשות משהו לא הגיוני. כשרע לך, אתה שואל אותך למה רע לי, ואז אתה מגיע לזה שאני עכשיו רוצה שככה זה יהיה, ולמה אני רוצה את זה? כי ככה אני רוצה. אפשר עוד להעמיק בזה, אפשר להגיד, בשביל הפרוטוקול אני אגיד, אפשר להעמיק בזה, ולמה אני רוצה דווקא את זה? אין לי בחירה. אתה יכול להגיד שגם לאלוהים אין בחירה. ואז אתה יכול להגיד שיש משהו אחר, שהוא גורם לאלוהים לבחור. ואז בכלל אתה לא אלוהים, אתה גם לא המציאות, אתה משהו עוד יותר פנימי. יש בזה הרבה עמקויות. בכל מקרה, כיוון הוא פשוט. בוא תסכם. מה הבנת בסיכום? הבנתי ש... קודם כל צריך תמיד להצמד לאמת. אוקיי. ברגע שאתה שואל את עצמך שאלות לגבי... שאלות של נפרדות, לגבי נגיד... לא יודע, אין לי זוגיות. למה אין לי זוגיות? למה אני רוצה? איך אני מצליח במשהו מסוים? כל דבר, כל שאלה שיש לגבי החיים, אתה שואל את עצמך, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? ואז אתה יורד לעומק שמנסה להבין את עצמך. אוקיי, להבין את האמת. להבין את האמת. אוקיי. להבין את האמת זה פירושו להבין את עצמך. כן, כן, אבל המיקוד הוא כן. מה האמת. מה האמת. לא מה אני רוצה להבין או מה אני חושב שאני מבין. מה האמת? זה באמת ככה? זאת השאלה. כן. ואז, okay. ואז אתה שואל את עצמך האם זה טוב או רע. שאלה בסיסית. שאלה הכי בסיסית בעולם. ואז אתה מבין שזה גם טוב וגם רע. למה? כי לכל דבר יש את הצדדים. נכון. זאת אומרת, אם נגיד, יכול להיות שמשהו מסוים... שאתה חושב שזה רע, מישהו מרביץ לך, זה שמרביץ לך חושב שזה טוב. חושב שזה טוב, לאחרת אולי מרביץ לך. נכון, זה שמרביצים לך חושב שזה רע. אותו אחד. וזה אותו מקרה, שניהם מסתכלים. ואז אתה מבין שזה אחד. למה? כי אתה מסתכל על הסיטואציה. על הסיטואציה מבחוץ. זאת אומרת, אתה יוצא החוצה. עכשיו שזה סרט ואתה רואה אותו בחוץ. אתה רואה את זה מבחוץ. ואז בעצם אתה חווה באותו זמנית את המציאות שאני משה, ומצד שני אני גם כן כל המציאות. שזה באמת ככה. כן, כי זה החקירה שעשינו. אם תחקור, אם עכשיו אם אתה תחשוב על זה עוד 100 פעם, בסוף תחווה את זה מאוד פי 100. כן. ואם אני אשאל את עצמי 100 פעם, מה האמת? מי אני? מה אני? למה אני? למה? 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 כי ככה המציאות רוצה, אז מי אני באמת? אני בכלל המציאות. וברגע שאני אחווה את המציאות במצבים, לא במצבים של שהמציאות מתחברת אליי. זאת אומרת, מצבים שאני לא מתחבר למציאות, שאני אצליח לראות בו זמנית את מה שקורה שהוא כביכול הוא לא טוב, שזה מה שנגד רצוני, שזה מה שאני רוצה, אז אני גם מצליח לחוות גם את הצד השני, את כל העולם, שזה בעצם כל המציאות. נגיד מישהו רב איתי, אני חווה גם את המציאות דרך העיניים שלו. כמו חלום. כן. שאתה יודע שאתה חולם אותו. תחשוב שעכשיו אנחנו בתוך חלום, שאתה חולם אותו. כן. אתה ישן עכשיו וחולם את מה שקורה. אז מי רוצה? נגיד שעכשיו אתה רב עם איזה מישהו. אני רוצה. נגיד שעכשיו אתה חולם, נגיד שעכשיו אתה רב עם מישהו. ואני אומר לך, אתה יודע? אתה עכשיו חולם את זה. בחלום? אז מי גורם לך לריב? מי גורם לריב איתך? אתה. בחלום דברים רעים שקורים, אתה לא ממש סובל. אם אתה יודע שזה חלום. כן. למה? כי אתה אומר, זה קודם כל זה רק חלום. כי אתה חווה את זה מבחוץ. כן, קודם כל זה רק חלום. דבר שני, זה אני רוצה עכשיו שהוא יריב איתי. להפך, אנשים רוצים לראות סרטים רעים. חוב, בשביל העניין, פעם ככה, פעם ככה, נכון? נכון? הבנו? כן. ובנימה אופטימית זו, סיימנו לפעם הזאת והתחלנו את הפעם הבאה. תודה.